רוצה להגיד את הדברים שלי אוף דה ריקורד, לא לתוך המיטה. זאת המלחמה הראשונה שלי. אני חשבתי שאני צריך לספר את הסיפור של הפחד. וזו הייתה המלחמה למעשה. אם היו אזרחים, אז צריך להרוג, לא צריך להרוג. אז לא חשבתי, להרוג, כל מי שרואים הורגים. המבצע שמוטל עלינו לבצע זה פינוי התושבים. אתה לוקח את הערבי הזה והופך אותו לפליט, פשוט מגרש אותו משם. יש לי הרגשה שהמלחמה הזו שמחה אותם סיפור כזה, שלנו קשה מאוד לצאת ממנו.